ברוך השם, זה לא בחור צעיר. אין דבר כזה, גדול ככל שיהיה, לא משנה בגיל שיהיה עד 120, כל יום שהוא נמצא פה בתפילה שלו, בתורה שלו, בהנהגה שלו, אין לזה ערך ואין לשיעור. יהודי שנמצא פה בעולם הזה, שהוא כביכול יהודי פשוט, שעושה את המצוות היום ככה במינימום שלו, כל יום שהוא נמצא בעולם הזה הוא מתקן דברים שאי אפשר להחזיר אותם. אז כל שכן גדול כזה שמנהיג את הדור, שכל כך הרבה תלויים בו, כל כך הרבה גדולי ישראל, ראשי ישיבות, תלמידים, תלמידי תלמידים, ועמך בית ישראל שתלויים בו, והוא הולך, אין ספק שכל יום שלו שווה, אי אפשר להבין את זה בכלל. אי אפשר להבין. הרי משה כתוב אצל שלמה המלך, שהקדוש ברוך הוא אמר לדוד המלך, שהיום אחד של דוד המלך גדול יותר מאלף עולות של שלמה המלך. איך יכול להיות? כי טוב יום בחצריך, מאלף בחרתי. אומרים חז"ל, יום שלך שאתה יושב ולומד תורה, דוד המלך, גדול יותר מאלף עולות שעל תית בנך ללכת ולהעלות אותם. אז אנחנו מבינים שיש מדד שלא כל אחד דומה כמו השני. אם זה בגשמיות ככה, שיש אנשים שיכולים לעשות מיליונים ביום, יש כאלה עשרות אלפים, יש כאלה מאות, יש כאלה שמרוויחים מינימום. אותו דבר בגדולי ישראל ואחד שעוסק בתורה, יש אחד שהלימוד שלו שווה, יש יותר, ויש גדול דור שהוא מגן על הדור. ממילא אסור לנו להיות שננים ולומר ולהגיד, טוב, הלך, מה לעשות? אלא צריך לדעת שאנחנו נמצאים במצב לא פשוט. נמצאים במצב לא פשוט, צריך לקחת עצמנו לידיים. א', ללמוד ממעשיו. לראות מה זה גדול כל כך, שהעמיד כל כך תלמידים הרבה של רוב גדולי הדור היום, למדו אצלו בישיבת פורת יוסף המעתירה, גדלו אצלו גאוני עולם. לקחת את הפשטות שלו, את הישרות שלו, הוא לא חיפש כבוד, לא חיפש מעמד, לא חיפש שום דבר. אני כמה פעמים זכיתי, שהלכתי לירושלים, לכותל המערבי, התפלל, אז הייתי חונה שם באזור, והולך דרך העיר העתיקה לכיוון הכותל. אז המון פעמים שהייתי הולך, זה היה בשעות הערב, זה כנראה בזמן שהוא היה חוזר מהישיבה לכיוון הבית, שהוא היה חוזר שם. ומהר"ן הרב שלום כהן היה הולך שם בפשטות, בלי שמשים, בלי אף אחד, הוא היה הולך במדרכה שם, ועליה השלום הרבנית שנפטרה לפני 6 שנים, הייתה הולכת מצד שמאל מאחוריו, איזה 2-3 מטר מאחוריו, לא הולכים ביחד, צניעות. היה הולך מקדימה, והרבנית הייתה הולכת מאחורה. וכמה פעמים שהייתי עובר ושאני הייתי ניגש לרב, אפשר ברכה, מה אתה רוצה? ככה, אין לנו זמן עכשיו זה. שם ישמור אותך, תברך, ממשיך ללכת. בלי שום דבר, בלי זה, ישרות, פשטות, בלי שום גינונים, לא נתן לך לנשק את היד, כלום. היית בא אליו, מצד אחד היה תקיפות גדולה. אני זוכר שהייתי בישיבה קטנה, סיימתי ישיבה קטנה, אז הלכנו לבחינות ישיבה גדולה. ישיבה גדולה, ישיבת פורת יוסף, מי שמכיר, העתיקה, מול הכותל המערבי. זה משהו מדהים. הלכתי לבחן שם ישיבה גדולה עם עוד חבר מהישיבה. הלכנו לשם, נכנסנו, מי שמכיר את ההיכל של ישיבת פורת יוסף, אתה נכנס לבית מדרש, כל החלונות שקופים לכיוון הכותל המערבי. אתה יושב בבית מדרש עם הגמרא לכיוון הכותל. זה הרגשם, אי אפשר להבין את זה בכלל. אתה יושב כולך, כולם מול הכותל, זה אתה יושב כל היום. הוא כל היום שם, שיש עשרות בשנים, הדירה שלו ממש סמוכה לשם. האדם כל היום חי רק את הקדוש ברוך הוא. אין לו שום דבר בעולם הזה. תורה, תלמידים, שהוא הולך מוסר את השיעור שלו, שכמו שסיפרו היום, מי ששמע בהספדים, שהוא לא היה מוכן לבטל על שיעור, ולא משנה בכמה הוא לא הרגיש טוב, וכן הרגיש טוב, וכמה כאבים היו לו, ומה היה, שום דבר, שיעור זה שיעור, והוא בא ותפך העולם ומוסר את השיעור. והיה מתקם בנץ, וטובל במקווה כל יום, ולומד, לא משנה באיזה גיל, וגם בתקופה האחרונה שהוא היה כאוב מאוד, לא ויתר הכל, שום דבר. ושהיו באים אליו והיו נותנים לו גינוני כבוד, הוא היה כועס מאוד, תפסיקו, היו אומרים לו בכל מיני כנסים שהיו צועק, אומרים לו מרן וזה, היה כועס, לא מרן ולא שום דבר, אל תשגעו אותי. איש אמת, לא יחפש גינוני כבוד, שום דבר היה ממש, כל כולו זה היה עמוד התורה, עמוד העירה. הגמרא אומרת שצדיק שנפטר, במיוחד גדול דור שנפטר, יש הרבה דברים בעולם שנמצאים, הרבה הנהגות טובות שנמצאים ומחפשים יורשים. להבדיל, שבן אדם עשיר גדול שנפטר, יש לו הרבה כסף. מחפשים יורשים, בדרך כלל המשפחה לוקחת, כן? אבל פה להבדיל שגדול הדור נפטר, הוא היה ענק שבענקים, כל אחד ואחד מאיתנו מסוגל עכשיו לקחת איזו הנהגה טובה שלו, ואתה מקבל סייעתא דשמיא מאותו צדיק, שבעזרת השם ההנהגה הזאת תלך איתך ותרים אותך ביראת שמיים. יש עכשיו הרבה. האוצר שלו, מה שהוא השאיר בעולם הזה, הוא השאיר הרבה יתמות, הרבה חוסר, הרבה קדושה, הרבה טהרה, הרבה לימוד תורה, הרבה הנהגות טובות. זה עכשיו מחכה פה, זה צף בעולם,
שם מחכה לירושים שלוקחים את הדבר הזה כהמשכיות למרן הרב שלום כהן. לקחת את זה והצדיק מעתיר אליו שיצליח עם זה ויעלה בתורה ויראת שמיים. בפרשה שאנחנו נקרא השבוע, זה ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. הפרשה פותחת במילה ראה. מה זה ראה? תתבונן. אנוכי נותן לפניכם היום. פותח בלשון יחיד ומסיים בלשון רבים. ראה אנוכי נותן לפניך. או ראו אנוכי נותן לפניכם. מה זה פותח ביחיד ומסיים ברבים? אומר החתם סופר, שכל אחד בעולם הזה צריך להבין ולדעת שכל העולם תלוי בך. אתה ראה, אתה בן אדם יחיד, אבל לפניכם כל העולם תלוי בך. לעולם יראה אדם עצמו כאילו חציו חייב וחציו זכאי. כל מצווה שאתה עושה אתה חלילה וחס. כל מצווה שאתה עושה אתה משפיע לטובה את כל העולם הזה, וחלילה וחס להפך. אם אתה עושה עבירה אתה יכול חלילה וחס להכריע את העולם כולו לכף חובה. כל בן אדם צריך לראות עצמו שאני עם המעשים הקטנים שלי יכול להכריע את כל העולם. אני עכשיו עם מעשה טוב שלי יכול לשמור על חייל שנמצא בגבול, שחלילה וחס איזה מחבל לא יבוא וירה בו. שגדול הדור מרן אבשלום כהן ישב ועסק בתורה, הוא הגן על הדור. ועכשיו חסר המון תורה בדור. חסר המון הגות טובות, הרבה. חסר לנו המון. כל אחד ואחד מאיתנו יכול להיות המשך. לקחת משהו קטן. לקחת איזה הנהגה, איזה מצווה, איזה לימוד, איזה מעשה טוב. לקחת את זה איתנו בשביל להיות מליץ, טוב, מליץ יושר עלינו, וגם ההנהגה הזאת יכולה לקנות לנו בקלות, כי אנחנו בעצם ירושים אותה. ירושה זה דבר שבא בקלות לאדם, הוא לא צריך לעבוד עליה. עבודה יומיומית שאדם עובד על מעשה טוב, לוקח לו הרבה זמן שהוא קונה את זה. עכשיו, אתה מקבל את זה בתור ירושה. שאתה רוצה לקחת משהו מהצדיק, אתה מקבל את זה בירושה, רק תיקח את זה. וזה רבותיי, שאדם צריך לראות עצמו שהמעשים שאנחנו עושים יכולים להכריע את כל העולם כולו חלילה וחס לקף חובה, ולהבדיל לקף זכות. כל מעשה שאתה עושה, אין מציאות שאדם עושה משהו שזה הולך לריק. וזה ראה אנוכי נותן לפניכם היום, ברכה וקללה. וזה הגדולים האלה חיו, ראה אנוכי לפניך, נותן לפניכם, היום. אתה רוצה להצליח, יש רק את היום. היום לעשותם, מחר לקבל שכרם. רק היום יש לך. מחר אין שום דבר. מי אמר שתחיה מחר? מי אמר? מאיפה אתה יודע מה יהיה מחר? אתה רוצה להצליח, אתה רוצה לגדול, תדע שיש לך רק את היום. תארו לכם שאם היום אדם היה יודע מקבל מסר משמיים, שהיום זה חלילה וחס, זה היום האחרון שלך. בוא נדבר בנפשנו איך היינו מתנהגים באותו יום, איך היה נראה 18 שלנו, איך היה נראה הברכות שלנו, מי היה יוצא לרחוב בכלל? אתה יושב עם תהילים, עם גמרא, עם מוסר, עם הלכה, לא יודע, לא עוזב את הספר. מי היה יוצא בכלל? אבל אנחנו סמוכים ובטוחים שבעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יאריך ימינו בתור, שנותן בנימין, הכל בסדר. אז נכון שהקדוש ברוך הוא נותן לנו חיים, נכון שהקדוש ברוך הוא נותן לנו בריאות, אבל אנחנו צריכים לנצל את החיים שלנו היום, בבחינת זה היום. איך אמר רבי יוחנן לתלמידיו לפני מותו, אמרו לו רבנו, תגיד לנו מה לעשות. אמר להם, הלוואי שתפחדו מבן אדם בעולם הזה, הלוואי שתפחדו מהקדוש ברוך הוא כמו שאתם מפחדים באדם בעולם הזה. אמר להם, שוב יום אחד לפני מיתתך. אמרו לו, רבנו, מתי נשוב? ואיך נדע מתי המוות של האדם? אמר לו, בגלל שאתה לא יודע, כל יום תחשוב שזה היום האחרון. אם אנחנו נחשוב שכל יום זה היום האחרון, ממילא היום שלנו יראה אחרת לחלוטין. וזה גדול העולם. גדול העולם שנולדו אנשים כמונו, פשוטים, ילד קטן, לבית, יכול, עם נשמה גבוהה מאוד, כן, אבל אנחנו לא יכולים כמה נשמות יש לנו גבוהות, שאנחנו פשוט לא משתמשים בכלים בשביל לרומם אותם, והם פשוט גדלו, אבל הם גדלו בתחושה, היום, זה מה שיש לי לעשות. לא אומר אותי מה יהיה מחר. היום אני צריך לעשות אותו הכי טוב. היום אני אעשה לעשות אותו טוב. מחר? לא יודע. העבר, נגמר. העתיד, אין לי מושג. היום זה מה שיש לי. היום זה תפילה עכשיו שאני מתפלל, זה התפילה אולי האחרונה שאני אתפלל. כמה אנשים הלכו להתפלל ולא חזרו? כמה אנשים בכלל לא זכו להתפלל? כמה אנשים, השם ירחם, יצאו מהבית והשם ירחם? כמה אנשים ישנו בלילה ולא קמו? ואף אחד לא קיבל הודעה לפני זה, לא וואטסאפ ולא אס-אמס שנגמר, לא הודיעו להם הקופת חולים גם, שום דבר. אתמול הייתי בבת ים, הלכתי לאיזה סידור, לבית הזה, אחד צדיק אחד, בחור, נשמה טובה, אני בא, אומר לו, תגיד לי, מה עם מאור? אמר לי, איזה מאור? אמרתי, הוא בבת ים פה, קניתי ממנו לפני איזה שנתיים פינת אוכל, אמרתי, יש לו אחד התלמידים בישיבה שצריך פינת אוכל, רציתי שידאג לו גם. אמר לי, זה מאור, שם ירחם. אמרתי, מה שם ירחם? אמר לי, נפטר. מה נפטר? בחור בן 38, נפטר. אמרתי לו, מה? אמר לי, כן. הבן אדם, השם ירחם, קיבל את המחלה, תוך שבועיים, שלושה, צ'ה, קיבל ציוד. 38. פחד פחדים. ראה,
אומרים חכמי המוסר, ראה, ראשי תיבות, ראו, אלול הגיע. אנחנו עוד אותו, סוף שבוע, בעזרת השם, ראש חודש אלול. שבת ראשון, ראש חודש אלול. אם עכשיו לא נתעורר, רבותיי, מתי נתעורר? אם אנחנו נהיה חכמים וניקח את הימים הללו עכשיו, שלפני שנכנסים כבר לימים הנוראים, לראש השנה וכיפור, והיום נהיה חכמים לקחת קבלות, אנחנו נגיע מוכנים. הרי רבותיי, איזה שנה עברה לכל אחד ואחד מאיתנו? כל אחד יסתכל על עצמו. תראה כמה אסונות היו בעם ישראל, כמה גדולים. הנה, הרב שלום כהן, מרן הרב שלום כהן לא נפטר היום, הוא נפטר בראש השנה, שנה שעברה. הרב קניבסקי לא נפטר מתי לפני פורים, הוא נפטר בראש השנה. כל מי שאתה מכיר שהלכו וחלילה וחס קרסו או התגרשו או לא הגיע להם ילדים או לא התחתנו, זה לא קרה היום, לא שלשום ולא יקרה מחר. זה קרה שנה שעברה בראש השנה. ממילא כל אחד ואחד מאיתנו יכול לשנות את רוע הגזרה חלילה וחס, אי אפשר לדעת מה נגזר על כל אחד ואחד, אם יהיה חכם וינצל עכשיו. פרשה הקודמת קראנו והיה עקב תשמעון. מה זה והיה? אומרים חז"ל, והיה ללשון ושמחה. עקב, אומרים חז"ל, זה סוף. תסתכל על הסוף אחרי 120 שנה. עקב זה דברים שאדם דש בעקב, אבל זה מצוות קטנות שאדם לא שם לב אליהם. זה עבירות שאדם אומר, שטויות, זה לא עבירה. אני אמרתי בסייעתא דשמיא, והיה עקב תשמעון, אם אתה רוצה להיות שמח, תתעורר עכשיו לחודש אלול. הנה, ראה, עכשיו תתעורר. אל תגיע לראש שנה, וואו, בוא'נה, זה הגיע ראש שנה. יש כאלה מתעוררים לראש שנה שהוא קונה את הרימון, שהוא קונה את הדג. זה ראש השנה זה? זה הסימנים, סימן תמילתאי בשביל לעשות ככה דברים טובים לשנה חדשה. אבל הסימן האמיתי להיכנס לראש שנה, זה להכין את עצמנו מבחינה מוסרית, מבחינת חיזוק בעבודת השם, מבחינת מצוות, מעשים טובים, חסד, זה החיזוק. אז אם אדם מתכונן נכון, הוא מגיע היום כבר, הוא אומר, טוב, אני כבר 5 שבועות לפני כמעט, 4.5, כבר מתעורר ומה עושה, וכבר מכין את עצמי ליום הדין. הרי אדם שקיבל איזה תביעה לבית משפט, אזרחי, סתם משהו קטן, הוא לוקח עורכי דין, וכמה הוא מתרוצץ, וכמה הוא הולך, ותגיש לי, ותחזיר, וזה, וכמה מתרוצץ. ומה הוא יכול, מקסימום יעשו לך? תנו לך כנס? מה יתנו? איפה זה יכול להיגמר? רבותיי, כולנו, כל החיים שלנו, ושל בני דורנו, ושל כולנו, האם המשיח יבוא, שלא הגיע עד היום, זה נגזר בראש שנה. הכל נגזר בראש שנה, תחשבו. כל פצע שקיבלת, כל מכה שקיבלנו, כל דבר פחות נעים, הכי פחות נעים, שקרה איזה חלילה תאונה קלה, או משהו, לא יודע. הכי נמוך שיכול להיות, הכל נגזר בראש שנה. אז עם דבר כזה שכל כך הרבה דברים תלויים בדבר הזה, לא נגיע אליו מוכן, למה נגיע מוכן? היום זה הזמן, רבותיי, לפני שחודש אלול, להגיד, הנה, עכשיו אני לוקח את עצמי לידיים. לא מחכה שיגיע סליחות, לא מחכה שיגיע סרט עם התשובה, לא יום כיפור ולא תפילת נהילה. היום אני מתעורר, עכשיו אני מתעורר. וכמו שאמרנו, רבותיי, שבוע שעבר, דש, זה מצוות שאדם דש בעקביו. אנחנו לפעמים אוהבים לקחת דברים גדולים. אי אפשר להיות גדול מדבר גדול. בדרך כלל אדם שזוכה בלוטו, הוא מבזבז את הכסף מהר, הוא לא מעריך אותו. אדם שיודע לשמור על כסף שהוא הזיע עליו, הוא עבד עליו קשה. מצוות שאתה מזיע עליו, לוקח מצווה קטנה, אבל אני בשום פנים ואופן לא מוותר על המצווה הזאת. אני נושא מים אחרונים. אני מברך ברכת המזון מתוך הסידור. אני מברך השם יצר מתוך הברכון. אני עומד ואומר ברכת שהכל נהיה בדברו מילה במילה. הרי הדברים האלו אנחנו במילא עושים אותם. ומי שלא עושה אותם זה דבר קטן שיכול לקבל אותם. שמע ישראל על המיטה. הרי אתה לא יודע חלילה וחס מה יקרה בלילה. ואיך זה שאדם הלך לישון מתוך חלילה וחס, מתוך דברים שאינם תיאוריים, מתוך טלוויזיה, אינטרנט, עיתונים פסולים, או הלך מתוך דברי תורה. אתה במילא הולך לישון. אז במקום להסתיים את היום עם טלוויזיה ואינטרנט ושטויות, אתה מסיים את היום עם שתי הלכות. עם ספר מוסר, עם סיפור בעל שם טוב, עם משהו שמחזק אותך, וקריאת שמע של המיטה כמו בן אדם. דברים הללו, הדברים הקטנים האלה, רבותיי, יכולים לרומם את האדם, ובמשך השנים אתה אומר, בונה, שנה שעברה קיבלתי על עצמי מים אחרונים, וקיבלתי נטילת ידיים, קיבלתי מודה, אני קריאת שמע, פתאום עובר 5-10 שנים, אתה אומר, וואו, תראה איזה יופי. תראה כמה דברים רכשתי לעצמי, למה? כי זה דברים קטנים שאתה יודע שאתה יכול לעמוד בהם, ואתה תעשה אותם ותישאר בהם. אבל אם תיקח דבר ענק, תגיד, לא, אני מהיום עכשיו לומד 3 שעות כל יום, והולך, לא יודע, עם ציצית, ומניח הרבה מאותם, כל מיני דברים שלא נמצאים בהישג ידך כרגע, וזה גדול עליך. אז אולי בהתלהבות יחזיק כמה ימים, כמה שבועות, כמה חודשים יקרה טוב, ותשכח מזה, זה לא יחזיק שום דבר. כשאדם אומר, אני אלך, אחר כך אני אעשה, בסוף הוא לא עושה שום דבר, וזה היסוד, רבותיי. אדם שרוצה להתכנן לחודש אלול, ראו אלול הגיע, אנחנו צריכים לקחת לנו רק את היום. לא יודע מה אני אעשה מחר. היום אני יכול ללכת עם ציצית, היום אני עושה. היום אני יכול לכוון יותר בתפילה, אני מכוון. אני אגיד קריאת שמע של המיטה, אני אגיד קריאת שמע של המיטה. וזה הגדולי הדור עלינו, רבותיי.
רק בגלל שהם הסתכלו רק על היום. אנחנו מהטבע שלנו, אתה מסתכל על הרחוק, אתה אומר, אוף, כבד לי, אין לי כוח, לא יודע מתי זה, עזוב, לא רוצה להתחייב. אל תתחייב שום דבר, תיקח היום. היום לעשותם. אתה רוצה להצליח, זה היום. ואם אנחנו נשכיל ונדע, שכמו שאמרנו, שכל החיים שלנו תלויים בראש שנה הקרוב, תשפ"ד, בעזרת השם שיבוא לנו לשלום, ופי ג', אז אנחנו נבין ששווה מהיום להכין את עצמנו. אדם שמכין את עצמו נכון, והקדוש ברוך הוא רואה שהוא כל כך רוצה, והוא כל כך מכין את עצמו, ואומר, יאללה, מי עכשיו אני מקבל את עצמי יותר? וכל אחד יודע מרת נפשו מה צריך להתחזק. פעם באו לרב, הרב שטיימן, שגם לצערנו הלך בשנים האחרונות, אחד מגדולי הדורות שהיה לנו, איזה פשטות, איזה ענווה, איזה גדלות, ואחד מהאנשים הקרובים אליו, אמרו לו, הרב, אדם גדול כזה, כל היום באים אליו אנשים, ברכות, איזה צרות, השם מרחם. כל היום רק נשמע צרות של אנשים. אז אחד מהאנשים הקרובים אליו, ממש בחודשים האחרונים לפטירתו, אמרו לו, הרב, תראה כמה צרות, כמה צרות. מה צריך לעשות? מה צריך להתחזק? רצו שיוציאו איזו הודעה ברורה, שכולם יתחזקו, ולהוציא איזה משהו, כולם מתחזק בנושא מסוים. אמר להם הרב, כל אחד יתחזק במה שהוא יודע על עצמו שהוא צריך להתחזק. אם תגיד במשהו מסוים, אז יגיד, כן, לא זה, מתאים לי, לא מתאים לי. כל אחד יודע איפה הוא צריך להתחזק. כל אחד ברמה שלו הרוחנית, הוא יודע איפה הוא נמצא, וכל אחד יודע גם את הנקודות התורפה שקשה לי איתם. אין לי כוח, אני... ההתמודדות שלנו שונה, יש אחד שקשה לו מידת הכעס, אחד עם מידה הזאת, אחד עם מידה הזאת, אחד עם תפילין, אחד עם שבת, אחד עם קריאת שמע, אחד עם לימוד תורה, אחד עם שיעור, אחד עם צדקה, כל אחד יש לו קושי מסוים במשהו מסוים. אתה יודע מה קשה? תיקח משהו קטן, תתמיד בו, תיקח אותו איתך. אין משהו שהוא כללי, אין משהו שאפשר להגיד כולם תתחזקו בזה. כולנו צריכים כל אחד ואחד איתנו להתבונן. היום, אם כל אחד יחשוב שזה היום שלו, האחרון שהוא יכול להתבונן בו ולעשות איתו, תאמינו לי שאנחנו נעשה הרבה. אבל בגלל שאנחנו לוקחים את הזמן ויהיה בסדר, ואני עוד צעיר והכל בסדר, אז חלילה וחס, אנחנו, הזמן שלנו עובר, ועוד שבוע עובר יותר. מי מאמין שבכלל שאנחנו עוד רגע בראש שנה? היה לנו עוד שנה מעוברת, 13 חודשים, ותשעות, אנחנו כבר מתחילים סליחות שבוע הבא, בעזרת השם, וזהו, ראש שנה, סרט עם התשובה, כיפור, סוכות, שמחת תורה, נגמר. בשנייה, לא הרגשנו בכלל את השנה הזאת, מי הרגיש אותה בכלל? והיסוד הגדול, רבותיי, זה לא להעביר את הזמן, זה לנצל את הזמן. ויש סיפור מאוד שאני תמיד אוהב להביא אותו, שהוא כל כך ממחיש את הדבר הזה, שכמה אנחנו מבזבזים את הזמן שלנו לריק, ובסוף, שזה כבר מאוחר, אתה כבר הפסדת את הרכבת. היה אחד שהוא היה מסכן עני מרוד, והוא יצא לדרכו לחפש קצת פרנסה, קצת משהו לעשות כסף להביא לביתו, והוא על המזל שלו, רואה את המלך, ממדינה פלונית, המלך התלבש בלבוש אזרחי, ובא לרגל אחרי המדינה בשביל לצאת למלחמה ולכבוש אותה. וחיילים זיהו את המלך, רצו אחריו, רצו לתפוס אותו ולהרוג אותו. אותו איש העני הזה ראה אותו, החביא אותו בבית שלו, שמר עליו מכל משמר, החליף לו בגדים, החביא אותו באיזה כוך, וככה הציל את נפשו. המלך הזה אמר, אני לא אשכח לך את זה בחיים. אני אעשיר אותך עושר גדול, אני אתן לך הכל, אתה הצלת את החיים שלי. המלך הצליח בדרך לא דרך לברוח, לחזור לביתו לארמון שלו. ואז הוא בא לשרים שלו, אמר, זה, הבן אדם הזה הציל את החיים שלי. אני חייב לגמול לו טובה, איך אני גומל לו טובה? מה אני עושה? איך מחזירים חיים? זה מוות בטוח, או תופסים, תורלים אותו. שר האוצר אמר למלך, תשמע, אדוני המלך, זה אדם פשוט, בן אדם שגר בשכונת הארגזים, אין לו שקל, מה יכול להיות אותו כסף? תעשיר אותו. וזהו, הוא אומר, איך אני אעשיר אותו? מה אני אתן לו? איזה סכום שווה לחיים? מה אני אתן לו? 100,000 שקל, מיליון שקל, 10 מיליון? איך אני יכול לתת לו משהו שהוא שווה למה שאני, שהוא נתן לי? אין לזה מחיר. אמר לו השר, אדוני המלך, תשמע, הכי טוב, יש לך את חדר האוצרות, חדר האוצר שלך, תגיד לו, ביום פלוני, בשעה פלונית, יש לו יום שלם להיות בחדר האוצרות, לך, תוציא מה שאתה רוצה. תביא סכין, תביא מה שאתה רוצה, קח, תעמיס, קח הביתה. ככה נתת לו זמן. משהו לקח, הרוויח. אמר לו, רעיון טוב. באמת, הלכו והודיעו לאותו אחד, שמע, בגלל שהלכת והצלת את המלך, יש לך את יום פלוני מ-8 בבוקר עד 8 בערב, אתה מגיע לאוצר של המלך, לוקח מה שאתה רוצה. אוהו, איזה יופי, תודה רבה. ההוא כבר היה מבסוט, הלך קנה שקיות, אלה של עושר עד שמוכרים אותם ליד הקופה הגדולות האלה, הביא בלות, חיכה, קרא למסעיות, אמר, תחכו לי בחוץ, אני הולך, מרוקנו את כל האוצר.
אני הופך להיות הבן אדם הכי עשיר באזור וכולו. אחר כך המלך למחרת חשב על זה, אמר, בוא נה, אני מטורף, מה הקשבתי לשר שלי? הוא ירוקן לי את כל האוצר, נשאר בלי כלום, מלך אני? איך יכול להיות? מה אני עשיתי? קרא לשר האוצר, אמר, תשמע, תקשיב לי טוב, אני לא יודע איזה שטות ריח הקשבתי לך, הוא יבוא, ירוקן לי את כל החדר האוצרות שלי, מה אני אשאר? אמר, אל תדאג אדוני המלך, אני, יש לי פתרון, הכנתי תוכנית מסודרת. אמר, תדע לך, אם אני אשאר בלי זה, אני מוריד לך את הראש, אל תדאג. מה הוא עשה אותו שר? הכין לעצמו תוכנית חבל הזמן. הגיע אותו יום, התאריך הנקוב, מגיע אותו אחד מבסוט עם בלות מסודר, מחכים כבר מסעיות בחוץ, הוא אומר, אני בא מוציא לכם, אתם רק מעמיסים. איכשהו נכנס לטרקלין של הארמון, איזה ריח עולה לו. היה שם את השף הכי טוב בארץ, אבישי, אני יודע איך קוראים לו, הכיל לו את האוכל הטוב ביותר. הוא בחיים שלו לא טעם בקושי לחם יבש עם מים, הוא מריח ריחות שלוח בחיים שלו. עשרות סוגי בשרים. הוא אומר, טוב, אני רעב, באתי על הבוקר. פת שחרית, משהו לאכול. הוא יושב, מתחיל לטעום מזה ומזה ומזה ומזה. הוא לא רואה בחיים שלו מה זה. הוא יושב, מבסוט, אומר, מה זה הדבר הזה? קיצור, בן אדם יושב שם ונהנה מכל רגע, עובר שעה, שעתיים, שרב, שנייה עבר לו. אומר, טוב, טוב, מאוחר, אני רעב מהר לעוף מפה, נהניתי, אכלתי, איך שהוא עובר לחדר הבא, הוא רואה שם מנות דג שהוא לא רע בחיים שלו, עשרות סוגי דגים בכל מיני רוטבים. הוא בא, אמר, טוב, אכלתי זה, עכשיו בוא ניתן את זה. מתחיל לאכול מהדגים, ליהנות, לטעום מזה, ומזה שרף שם עוד שעתיים. עובר לחדר הבא, מתכונן להגיע, פתאום איזה יהנות, בחיים שלו לא ראה יהנות כאלה, זה 1,000 שנה, 2,000 שנה, איזה זמן, וואו, וואו, כל דבר, הוא יושב שם, מתחיל להסתובב לו הראש, ופתאום הוא שומע גם נגינות מצד שני, הוא עובר החדר, ואיזה תזמורת. עשרות נגנים יושבים ומנגנים. חביב הוא יושב שם עם היין, מבסוט, חבל על הזמן, בקיצור עובר מחדר לחדר, כל חדר יותר יפה מהשני, יותר מענה השני, יצירות ואוכל וכינוכים. הבן אדם כל חדר שורף עוד זמן, ועוד זמן, ועוד זמן, ועוד זמן, ועוד זמן, עד שכבר הוא מגיע על השעה 5:55 בערב. ואז הוא כבר שומע את הטיק טוק, מתחיל, את השעון מתחיל לתקתק, ספירה לאחור, ופתאום הוא מסתכל, הוא רואה 5:58, וואי, מה קרה? הוא רץ כבר לחדר האוצרות, נכנס בפנים, וכבר הוא רואה את המאבטח עומד לידו, ואומר לו, נשאר לך 3 דקות. הוא לוקח, לא יודע איפה להתחיל, לוקח אבנים, דוחף בכיס פה, בכיס החליפה, בכיס פה, וזה שם, לא מספיק למלא את הכיסים אפילו, ואז המאבטח אומר לו, אדוני, נגמר לך הזמן, החוצה, תופס אותו, תופס לו את היד, פותח את הדלת, זורק אותו החוצה. כל המשפחה שלו חכים בחוץ, החברים, נו, איפה הדברים? תגיד לי, אתה נורמלי? אתה גנוב? מה הבאת? המסעיות. אין לו מה להגיד. אומרים חז"ל, רבותיי, זה העולם הזה. הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לפה, לחדר האוצרות. כל מקום שאנחנו נמצאים, שאנחנו נמצאים פה עכשיו בבית המדרש, כל שנייה זה נצח. אדם יושב, רואה שיעור תורה, זה נצח. אתה עושה חסד, זה נצח. כל שנייה אתה בחדר האוצרות. כל מצווה זה נצח. נצח, נצח. מרים, מרים. עוד כסף, עוד שווי, עוד שווי, עוד שווי. זה לא כסף שהוא מתקלב והוא בסוף רבים עליו. זה משהו שהוא נצחי. ומה האדם עושה? היצר אומר, מה? אני אתן לבן אדם להיות פה 70, 80, 90, 100 שנה ולהרים אוצרות? מה פתאום? בחיים לא. אל תדאג, אני מכין לו תוכנית, חבר לך על הזמן. הוא מכין לנו תוכניות, כל יום הוא מוצא לנו תוכניות. לך תשב עם החברים, לך תעבוד, לך עם האישה, לך עם הילדים. אוי, עבר עוד יום. יאללה, לא משנה, יש לנו עוד הרבה. שטיות, מה? דיברנו, יש לו 12 שעות, היה לו בתוך חדר הוצאות. עבר 10 דקות, לא נורא. עובר עוד יום, ועובר לנו עוד שנה, ועוד שנה, ואתה פתאום בין 20, בין 30, בין 40, בין 50. אתה יודע, סדר, יש לי עוד 30 שנה. קצת חברים, קצת חול, קצת שמה, קצת... נהיה מבוגר, נהיה משועמם, פנסיונר, עם כסף, נלך לבית הכנסת, נקרא קצת רחות לישראל, הכל בסדר. אבל עובר הזמן, אנחנו לא שמים לב, ופתאום כבר השם ירחם, אדם נמצא כבר על סף זה בגיל לא גיל, וכבר המאבטח, היצירה כבר, השטן נושף לו בערב, אמר, חביבי, קפל ציוד, הלו, מה קפל ציוד, תן לי, לא הספקתי, שרפתי את החיים שלי על טיולים, הכסף, על בשר, על שטויות. חביבי, נגמר הזמן, התוכנית שלי עבדה, 100%, שרפתי לך את הזמן, לא הרגשת, נגמר. הגיע השעה יהודה, ובאותו רגע אדם עוזב את נשמתו בעולם הזה, את הגוף שלו בעולם הזה, והנשמה עולם לעולם הבא. ואז מגיע הנשמה למעלה, בית דין של מעלה, ואומרת לה, נו, מחכים לו כל גדולי עולם, באים, שופטים אותו בית דין. מה הבאת מהעולם הזה? היית בחדר האוצרות, יכלת להביא פה מסעיות, קונטיינרים. מה הבאת? אז האדם מחפש, פה השלמתי מניין,
פה נתתי צדקה, פה הנחתי תפילין, פה עזרתי לזקנה, הוא מתחיל לחפש בכיסים, אין לו מה להוציא. ומה? מה עם כל הבשר שלו שהוא השאיר בעולם הזה, והכסף? הכסף רבים במשפחה לוקחים, הבשר נכנס לתוך הקבר, ומה? תוך תקופה קצרה, התולעים באים, עושים זימון, נגמר הסיפור. ומה? היצרה הצליח במזימה שלו. אם אנחנו נרגיש שאנחנו נמצאים באוצר המלך, שבאוצר המלך זה לא זמן לבשר, לא זמן לדגים, לא לשירים, לא לשום דבר. להרים למלות, להרים למלות. כל רגע נתון שאנחנו בעולם הזה, אתה באוצר, אתה מרים וממלא. אז נכון שצריך ליהנות, צריך לשתות, צריך לאכול, צריך לטייל. עכשיו בין הזמנים של הישיבות, צריך לעשות לשם יפה תורתך, ללכת קצת למלות כוחות ולחזור לחדר שלול עם כוחות מחוזקים. אבל צריך להבין מה העיקר. יש אדם שאוכל והוא מקבל על זה שכר, יש אדם שמטייל ומקבל על זה שכר, יש אדם שיושן ומקבל על זה שכר, ויש אדם שלא מקבל על זה שכר. אמר פעם, החפץ חיים אומר, יכול להיות שני אנשים באותה ישיבה, לומדים אותו גמרא, יושנים באותו חדר, באותו זמנים בדיוק, אוכלים ביחד, צמודים אחד לשני, מוצזים אחד לשני. אז יש לו שכר שקיבל 24 שעות תורה, שלמד 24 שעות, ויש לו שכר שלמד 12 שעות. איך יכול להיות, איפה ואיפה? לא. זה שהולך לאכול, הוא הולך לאכול, מה שיהיה לו כוח ללמוד תורה, הוא מקבל את השכר של לימוד תורה. אבל הוא הולך לאכול כי הוא רעב ובא לי לאכול, אז הוא לא מקבל את השכר. הוא הולך לישון ואומר שיהיה לי כוח ללמוד תורה ולעבוד את השם, הוא מקבל את השכר. הוא הולך לישון, כן, אני עייף, אז אני לא מקבל את השכר. הוא הולך להתפנות, להתקלח וכו' וכו', שהוא יוכל ללמוד תורה, הוא מקבל את השכר. הוא הולך כי צריך, אז לא מקבל את השכר. אותו דבר, אדם יכול להיות בעולם הזה, אני הולך לעבוד כי אני צריך פרנס למס שלי, מקבל את השכר. אחר כך אני צריך לקחת את המשפחה, אקבל על זה שכר. אני צריך גם ללכת לים לנשום אוויר בשביל לחזור, אקבל שכר. אבל בסופו של דבר צריכים להיות שזה יהיה כלים שיעזרו לנו בסופו של דבר להגיע למטרה. מה המטרה? עבודת השם. מה זה עבודת השם? כל אחד בכלים שלו. אם זה שיעורי תורה, אם זה לימוד בבית, אם זה כל מה שסביב עבודת השם עצמה, אם זה המידות שלנו לעבוד על המידות, כעס, גאווה. רבי לוי יצחק מברדיצ'וב אמר, תראו מה זה, אנחנו היום כל כך קשה לנו, המידה הזאת, המגונה הזאת של הגאווה. הוא אמר, תראו לכם שהיה מצווה שאדם היה צריך להתגאות. כמה קשה היה לעשות את זה. הם ראו את זה. הוא אומר, זה מזל שהקב"ה ציווה אותנו להיות ענבים, כי זה קל להיות ענב, מה הבעיה? אבל תראו לכם שהיה מצווה שאדם יש לו מצווה להתגאות. יש זה קושי, זה לא היה תהיה, זה דבר שאפשר לעמוד בו. היום זה הפוך, היום השם הרחם, כולנו גאוותנים. כל אחד בא בזה שלו, אני ואני ואני ואני. ראיתי יפה שכותב, ברך לי השם שלו, הוא כותב, ובפרשת השבוע כתוב, ראה אנוכי, מי שיודע קצת טעמי המקרא, ראה, זה עם רביע, ראה, הטעם בראה זה רביע, אנוכי זה תביר, זה ירידה, אנחנו מתחילים, ראה, זה עלייה, ותביר, תביר זה ירידה. אומר, ראה, אם הטעם בראה, הוא נמצא למעלה, רביע נמצא מעל האות, והטעם באנוכי, רביע נמצא מתחת לאות. אומר, תדע, אם ראה, אתה מסתכל כלפי מעלה, אתה רואה שזה מעליך, אבל אתה תמיד מסתכל כלפי מעלה, אני לא עשיתי כלום, תדע לך שאתה תעלה למעלה. אבל אם אנוכי, אם אתה אנוכי, ואתה חושב, אני עשיתי, ואני עושה, ואני, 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 מלך חלילה וחס, תביר בארמית זה גם שבר, נשבר, חלילה וחס, אדם יוכל, בעולם הזה הרבה שברים. למה? כי הוא חושב, אני ואפסי עוד, אני עושה, ואני עושה, ואני עושה. אם אנחנו נבין שאין עוד מלבדו, ובלי הקדוש ברוך הוא אין שום דבר, וכל מה שאנחנו עושים עכשיו, בעצם עכשיו, עד ראש השנה, זה פירות של ראש השנה שעבר. אם אנחנו נבין שכל התפילות שעשינו בראש השנה, כל מה שהתפללנו בעשרת ימי תשובה ביום כיפור, עכשיו זה תוצאה של אותם ימים, אז אם אין עכשיו ההכנה שלנו להגיע לראש השנה, להכין את עצמנו לתפילות לראש השנה, מתחיל מהיום. לא נכנסים לראש השנה בצורה של, טוב, יאללה, הגיע החג, איזה יופי, תביא רימון, תביא תפוח בדבש, וזה נגמר. צריך להתכונן, צריך להכין את עצמנו. כל התקופה הזאת, כל הקיץ הזה, זה קשה מאוד, זה קיץ הערה, מוציא אותך מן העולם, בוא תיסע לשם, תקנה את זה, תעשה את זה, רק ישמיות. כל הפרסומות ברחוב, כל רגע אתה מקבל הודעה אחרת, בוא תיקח הלוואה, בוא תקנה את זה, בוא מבצע 12 תשלומים, כל מקום אתה הולך מבצעים, יש דברים, רק העולם הזה, עולם הזה, עולם הזה, אתה... בלי שתרצה, יצא רק, כמו שסיפרנו עכשיו במשל הזה, הוא נותן לנו כל כך תוכנית עבודה, להוציא אותנו ולא לחשוב על התורה, תחשוב על הכל חוץ מהתורה. צריכים קצת לחשוב על עצמנו, קצת לנחות, לצאת. אלול הגיע, אנחנו צריכים לעשות פאוס ולהבין, די, נגמר, עכשיו אני מטפל בעצמי. עכשיו אני משקיע יותר את עצמי בתפילה, הולך יותר לשיעור תורה. מגיע לשיעור תורה, אני מגיע לפני הזמן, עושה חברותא לפני. לא מבטל שיעור תורה, התהפך העולם, לא מבטל שיעור תורה. עם גדול הדור, מרן הרב שלום כהן, בגיל שלו, עם כאבי תופת, לא יכל לזוז, וכאבי תופת, אתה הולך לשיעור תורה וצריך למסור,
הוא לא ויתר, אז אנחנו יכולים, מה להגיד, מה, שסתם אין לך כוח לקום בבית? הרי השיעור תורה, אדם צריך לדעת, זה נצח, נצח, כל מילה של לימוד תורה, זה תרי"ג מצוות. הרי אדם שעשה מצווה, אז הוא מקבל שכר מצווה. שנחת תפילין, קיבלת מצווה תפילין. מזוזה, מזוזה, כל אחד זה מצווה אחת. אבל לימוד תורה, כל מילה, כל מילה, זה תרי"ג מצוות, זה נצח. זה אי אפשר להבין את זה בכלל. אדם שומע דברי תורה, בדקה כמה מילים אדם אומר, בשעה כמה בן אדם אומר, תחשוב, זה מטורף. זה משהו שאי אפשר להבין אותו בשכל אנוש בכלל. לכן עלינו, רבותיי, לדעת, לקחת את ההנהגות הנפלאות הללו שגדול הדור השאיר לנו, ולדעת שהוא נלקח בעווננו, שאנחנו, השם ירחם, לא בסדר. הוא הלך כפרה על הדור, ולא להגיד, טוב, יאללה, ברוך השם, הלך כפרה, חלילה וחס. כל אחד צריך להתעורר. לדעת שאם אני הייתי מתנהג יותר טוב, יש מצב שהוא לא היה הולך. ויש אחד שנדרס, ויש אחד שטבע, השם ירחם בכנרת, והוא טבע שם, והוא נפל שם, והוא השם ירחם שם, וזה שסיפרתי לכם שאמרו שנפטר בגיל 38, זה דברים שאם אנחנו נשקיע בעצמנו יותר ונתחזק יותר, אנחנו יכולים למנוע את כל האסונות האלה. ובוודאי שאנחנו, הקדוש ברוך הוא כבר רוצה לגאול אותנו. הקדוש ברוך הוא לא רוצה חלילה וחס לייסר אותנו. למה הוא נותן לנו את זה? בשביל להעיר אותנו. אדם בבוקר שמאיר את הבן שלו, איך הוא מאיר אותו? יש ילד שמתעורר צ'יק צ'ק, אתה קורא לו בשם שלו, אתה נכנס לחדר אפילו מתעורר, הוא קם, הולך. יש ילד שצריך להתקרב אליו, לעשות לו ככה, הוא שומע והוא קם, הולך. יש ילד שאתה בא וצריך קצת לנער אותו, הוא קם, הולך. ויש ילד שצריך לתת לו כאפות ולא יודע מה, לנער אותו והוא קם. יש אחד שגם אתה עושה לו ככה והוא לא קם, השם ירחם לכם, זה קדיש. הקדוש ברוך הוא לא רוצה לייסר אותנו. הקדוש ברוך הוא פשוט מרמז לנו, הלא תתעורר. איך מתחילה הצרת בגוף האדם? קודם כל מתחיל בבתים. אחר כך בא בגד, אחר כך מגיע לגוף האדם. הקדוש ברוך הוא נותן סימן לאדם. ככה, אם אתה מתעורר מככה, כל הכבוד. נותן לנו סימנים. שבוע שעבר ביום חמישי, לפני שבועיים ביום חמישי, האישה הזאת שעם שני בנותיה נדרסות, זה משהו שאי אפשר להבין אותו בכלל. פעם היינו שומעים שמישהו נפטר ממחלה, היינו מזעזעים, היום כבר בסדר, נו עוד אחד הלך. נהיינו כל כך קשי עורף, כל כך מחוספסים, שכבר שום דבר לא מזיז לנו, הקדוש ברוך הוא מנסה להעיר אותנו. אז שגדול הדור הלך, בוודאי שאנחנו צריכים להבין להתעורר. אם אסונות כאלה לא מעירים אותנו, גדול הדור שהולך, אנחנו צריכים להבין שזה כפרה על הדור, שחלף אחד היה צריך להיות פה איזה אסון נורא והיום, שהוא הלך ככפרה על הדור. וזה הזמן שרבותיי, שכל אחד ייקח על עצמו משהו, להתחזק בתורה ויראת שמיים, לקבל קבלות קטנות ואמיתיות, קבלות שאני יכול לקחת אותן איתי, אני יכול באמת לעשות אותן חלק ממני, ולא סתם מן השפה ולחוץ. כמו שאמרנו, כמו שאומרים חז"ל, שיש ימשמש במעשיו ויש יפשפש במעשיו. יש פשפוש ויש משמוש. מה ההבדל בין פשפוש למשמוש? פשפוש זה מלאכת בורר. אתה עושה סדר בין פסולת לבין דבר שהוא טוב. אבל משמוש זה בדבר שאני עושה, אני משמש אם הוא איכותי או לא איכותי. יש אדם שאומר, שמע, מה שאני עושה לא בסדר, כן בסדר. עזוב את זה עכשיו. בואו נעשה משמוש במעשים שלנו. אתה כבר מתפלל. אתה משמש בבד, הוא איכותי.